אנחנו מוכנים מההתחלה בבקשה. אין. מיתרים יותר טוב, לא? המיתרים יותר טוב ככה, טיפה יותר חזק. יאנו, יפה שהוא משאיר פתוח ככה את התא הזה. שהוא משאיר פתוח ככה. לסגור. יופי, מצוין. לא לזוז בבקשה. קסן ירקה. בראבו. אפור דונה. עולה רוץ. סוף מאחר השנה זה כן, יפה, זה פשוט יפה. מאוד יפה. אי אפשר ככה.